שהתארים האלה כל כך מסודרים. אנחנו הולכים עכשיו לטרס. גלידה. דודו רוצה גלידה. אחר כך, קודם טרס. הנה הטרס. זה אקסיט. אתה עושה קיצורים, הבנתי. קר בו משהו. שמש מסנברת, לא כל כך רואים. מה שנקרא קלאודי. אמרנו שמה שלא יהיה, אנחנו נעשה את זה, כי אחרת זה לא יצליח לנו בכלל. אז באנו גם במזג אוויר הזה.